יואו, אני מתה, אלחנן, אני מתה. עד 3 בלילה, אה? כן, אבל היה ענק, ריקודים, מוזיקה, שתייה, ואיזה די-ג'יי, חבל לך על הזמן. תגיד רגע, יש לי עוד קונפטי בשיער? מאחורה. אוף. גם בשבוע הבא יש הפגנה נגד הממשלה. אתה בא? ערב טוב לאטמה 2020. ערב טוב לכולן, ערב טוב אלחנן. ערב טוב רונית. כמה ידיעות לפתיחה. גלעד ארדן מונה לשגריר ישראל באום ובארצות הברית. בסביבתו של ראש הממשלה אומרים, תמיד קיווינו שיגיע רחוק. מגפת הקורונה נבלמת בהדרגה, ולדברי פרשנים העניינים בסין מתחילים לזוז. בסין מגיבים, לא ייתכן. אם משהו היה זז, כבר היינו אוכלים אותו. חשש כי ג'ו ביידן ייאלץ לפרוש מהמרוץ לנשיאות בשל שמועות על הטרדה מינית. כמו כן מסופר שנהג לשחות בעירום בנוכחות סוכנות חשאיות. מלשכתו נמסר כי אין מקום לדאגה, כנציג הדמוקרטים, ביידן יודע שהתקשורת תמיד תחסל לו את הישבן. מה שלומך, חיים? לאט לאט. חיים, בוא נעשה את זה קצר, טוב? אתה נצפית עומד ברחוב וצועק, אני מקריא, יום אחד לא יהיה לבן של ראש הממשלה מאבטחים, ואז נראה מה יקרה. למה התכוונת, חיים? התכוונתי שאז סוף סוף נוכל לגמור אותו. מה זה לגמור אותו? מה זה לגמור? תחשוב טוב טוב לפני שאתה עונה, מה בדיוק התכוונת? שכשלא יהיו לו מאבטחים, אני ארוג אותו. חוכמולוג, אה? בוא, תפסיק ללכת סחור סחור. תענה, שאלה פשוטה. מה אתה מתכנן לעשות לבן של ראש הממשלה? להרוג אותו. תפסיק להתחכם! נורא מעצבן אותי ואני הולך להרוג אותו. יעני, אתה לא מתכוון לדבר. זוז, פקד לוי. תן לי אותו לכמה דקות לבד. אז מה? אתה חושב שבאנו לשחק משחקים, אה? חבל, חיים, אני בטל לך בתור. עם דנינו יהיה לך יותר קשה. אני אשאל את זה רק פעם אחת. מה אתה מתכנן לעשות עם הבן של ראש הממשלה? הרוג אותו! באמת! קשוח, אה? אני מציע לך לדבר. אז תדבר! דנינו, תן לו צ'אנס, דבר חיים. אני נשבע לך אם אתה רוצה לחזור הביתה עם כל האצבעות! אבל דיברתי, דיברתי, אמרתי הכל. רגע, יש לך עט ונייר? בבקשה. תראה, זה אני. זה הוא. כאן אני הולך להרוג אותו! אה, אז יש לך פתאום זמן לאומנות. תראה. יש כאן חבל, עם זה אני יכול לבוא מאחור ולחנוק אותו. יש כאן גם סכין, או אקדח. האמת היא שלא ידעתי מה לבחור, אז אמרתי לעצמי, אני אקח הכל ואני אחליט במקום. וסוף סוף הוא יהיה מת. בר מינן, גבייה. אקס חי, ואני סוף סוף יהיה כל כך מאושר וגאה בעצמי. הזמנתי צלמים. ככה? אחרי שאני ארוג אותו? כן. אני ארוג גם את אבא שלו. ואולי את אמא שלו. אז די, אני שומר על זכות השתיקה. בוא ניתן לו לחשוב קצת. חבל, חיים. חבל. הלו, המפקד. כן, לא, הוא אגוז קשה. לא מדבר. טוב. אנחנו משחררים אותו. פסה. אם רק היה לנו עליו איזה משהו קטן. בוא נחזור לחקירה של מנדלבליט ואשכנזי. למה הוא התכוון?
אנחנו נדאג לו. במדבר יהודה נתגלתה לאחרונה תופעת טבע יוצא דופן. על כך בכתבה הבאה. במשך שנים רבות סברנו שהם נכחדו מהנוף, אך דיווחים של מספר מטיילים עוררו את סקרנותנו ויצאנו לעקוב. באמצעות מצלמת לילה מיוחדת הצלחנו לצלם אותה והנה היא, עיתונאית הבר. זה מין סוג של איילה, אבל מאוד חסון. די מוזר, כי בפועל אין היום עיתונאים שמסתובבים חופשי, יש רק מבויתים בחוות גידול. איך יודעים שהיא בסביבה? לפי הקול שהיא משמיעה. הוא שונה מאוד מהקול של עיתונאי הבית. לפעמים אלו קולות די מפחדים. השמועות על עיתונאית הבר נפוצו במהירות, ומספר ציידים כבר ניסו ללכוד אותה או לראות בחץ מרדים, אך ללא הצלחה. יש לה שמיעה חדה במיוחד. היא שומעת הכל. מריחה צייד ממרחק ומיד נעלמת. ועוד עבור המטיילים היא מהווה אטרקציה, יש מי שאינם מרוצים מהופעתה הפתאומית של עיתונאית הבר. אני יודע שיש הרבה אנשים שמאוד מתרגשים וחושבים שזה נחמד, אבל למעשה החיה הזאת היא גורמת הרבה נזק. למשל? היא אוכלת את כל מה שאני מגדל. היא עושה המון רעש וזה מבהיל את העדר שלי. תבין, אדם כמוני צריך לשבת הרבה שנים. סליחה? אני צריך לשבת הרבה שנים. לתכנן חוות, לטפח את האדרים, ופתאום מופיעה עיתונאית בר ומסכנת את הכל. אבל אל דאגה, בקרוב נחסל אותה. מה תעשו? נחסן אותה. אתה יודע, בטבע יש הרבה מחלות. מה חשבת שאמרתי? כלום. ומחר אני מוציא עליה חוזה. מה מוציא עליה? מוציא עליה חוזר. לכל בעלי החוות בסביבה שיזהרו וישימו גדרות אם צריך. אבל מה יגיד המפקח על שמורות הטבע? אל תדאג. המפכ"ל איתנו. עיתונאית הבר ממשיכה בינתיים להסתתר מהציידים, ורק בלילות שומעים אותה משמיע קול המפלח את דממת המדבר. השאלה הגדולה היא, האם היא תצליח לשרוד לבדה? או שאולי נטביע אותה בצבע. מה? או שאולי נטמיע אותה בטבע. מה חשבת שאמרת? יומיים אחרי שמנכ״ל משרד האוצר פרש מתפקידו, הודיע גם מנכ״ל משרד הבריאות כי הוא פורש מהתפקיד. בישיבת הממשלה הוחלט לשלוח את כל המנכ״לים לבידוד כדי לעצור את המגפה. חשוד באונס שוחרר לאחר שהמשטרה טעתה בחישוב ימי המעצר. דובר המשטרה אומר, ברור לנו ששוב ינצלו את זה לבדיחות על השכלת השוטרים, אבל דעו לכם שכל שוטר מקדיש חצי מזמנו לפעילות מבצעית, חצי שני לסמינרים מקצועיים וחצי שלישי ללימודים אקדמיים. בוקר טוב, גם היום אנחנו בשעתיים של ממלאים את הזמן, התוכנית שמעדכנת אתכם בדברים החשובים באמת. ומה מחכה לנו היום? יואב, שהיה בבידוד, החליט להפתיע את חברתו ושלח לה טוקי ז'קו שהציע לה נישואין בשמו. הטוקי יהיה איתנו ויספר איך בסוף הוא זה שמתחתן עם החברה. וגם מורה שפיתחה שיטה ללימוד א' ב' לפי הנחיות משרד הבריאות, תחילה ד' עד ו', אחר כך א' עד ג', אבל רק מ-10 בבוקר ובעצם לא. אך תחילה, מה קורה עם חיסון לקורונה? כדי להבין מה המצב בישראל ובעולם, נמצא איתנו הכתב המוכשר, והרשו לי להוסיף, החתיך אלון סגל. שלום אלון. וברכה. עדכן אותנו, בבקשה, מה קורה בעולם? הדבר הכי גדול שקורה עכשיו הוא למעשה ההתכתשות בין ארצות הברית לסין. עקיצות, האשמות ההדדיות ומלחמת סחר שיכולה להוביל למלחמה ממש. אז פתחו? במלחמה? את המספרות, כי כאן פתחו, אבל בגלל כל הבלגן וכל הדרישות, אז אי אפשר להסתפר. לגבי המספרות, אני לא ממש יודע, אבל פרשנים טוענים שטראמפ שוקל פעולה. טוב, בצדק, לפי השיער של טראמפ, שם עדיין המספרות סגורות.
תגיד, מה עם ציפורניים? ציפורניים פתחו, יש כבר לק ג'ל. עוד דבר קשה שקרה השבוע, משחטת איראנית ירתה בטעות טיל על ספינה מכוחותיה, ולפי הדיווחים נהרגו 40 בני אדם. וואו, אבל אתה יודע, זה בגלל שהם לא זיהו אותם, הרי חודש, בלי ספרים, בלי קוסמטיקאיות, לא מזהים. ויש 200 אלף נדבקי קורונה ברוסיה. וואו, תגיד, מה מנצח, חוקי קורונה או חוקים רגילים? מה? פשוט אמרו שעכשיו מותר לעשות על האש בפארקים. אבל בפארק שלנו יש שלט שאומר שאסור לעשות על האש כל השנה. אז מה מנצח? אני מדבר איתך על התפרצות מחודשת. בגרמניה 180 איש נדבקו בקצבייה. זה יכול לשנות את עתיד האנושות. אבל אנחנו קונים בשר אצל מירו, לא בגרמניה. ברשותך, לפני שנסיים, עוד כמה דברים חשובים שקרו השבוע בעולם. צפון קוריאה מיימת על דרום קוריאה בגלל תרגילים צבאיים. ברוסיה 3 רופאים עפו מהחלון באופן מסתורי, ומסתבר שאיראן אחראית על מתקפת הסייבר על רשות המים של ישראל. אז זה בגלל זה! מה בגלל זה? שהקוסמטיקאית לא פותחת, כי היא משתמשת במים, ועכשיו הם מלאים בסייבר. תודה רבה לך, אלון סגל. החתיך. תודה רבה גם לכם שצפיתם להתראות בתוכנית הבאה. תגיד, אלון, אז מה עשתה? בימים אלה נרקמת עסקה חדשה עם החמאס, במסגרתה ישוחררו עשרות מחבלים עם דם על הידיים תמורת גופות חללים. שלום לשר הפלסטיני לענייני זעם בלתי נשלט, האיש שהפך לאגדה עוד בחייו, מר טאוויל פדיחה. ערב נפלא. ובהזדמנות זו, אני מבקשת לשלוח לעם הפלסטיני. מה זה? די נו, כל העניין הזה עם רגשות. רגשות זה כלום אל חנן? אני לא אמרתי שרגשות. אוש, באמת, אני משתתפת בכאבכם. על מה? על חולי הקורונה, על האנשים שמתו. אה, נכון, בטח, זה היה נורא, זה בשביל שאתם לא נתתם לנו מכונות הנשמה. אבל סוכם על החזרת גופות החללים תמורת מכונות ההנשמה, מה קרה? מה שקורה לפעמים בשוק חופשי, המחיר טיפה עלה כמה מכונות ועכשיו גם כמה אנשים. כמה? 2, 3, 40, לא הרבה. אבל זה תמורת גופות. וגופות זה כלום, אלחנן? אני לא אמרתי את זה. אוף. תבין, על זה השיטה שלנו עובדת. יותר מחבלים בחוץ, יותר גופות שלכם, מחבלים אצלנו. זה עובדים חיוניים. בסך הכל שיקול הגיוני. וכמה ביקשנו? מה, איזה 50-60 אסירים? אמרת 40. בסדר, זה כי אנחנו לוקוס. מה זאת אומרת? כמה שאתה מזמין יותר מאוחר, המחיר עולה, זה ככה אפליקציה. מגניב. אתם מקבלים מועדון חינם, ובחטיפה הבא יש לכם 10%, ואתם צוברים נקודות. וואו, איך זה עובד? מה, יש לכם טייס אוטומטי? כן, ואנחנו דורשים תמורתו עוד 200 אסירים. טייס אוטומטי זה תוכנה, זה לא באמת טייס. אז 100. זה כבר נשמע הרבה יותר רגיוני, אני בטוחה שבממשלה ידעו... אולי מספיק עם זה, אין להם כלום. וכלום? זה כלום, אלחנן? מה? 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 אוי, המבצע בדיוק נגמר. זו לא החלטה שלנו, אנחנו יכולים רק לעורר מודעות. אז 2000 ואת גלעד שליט. סגרנו. נסיים בידיעה משמחת. מדענים באוניברסיטת תל אביב גילו לראשונה צורת חיים רב-תאית שאינה זקוקה לחמצן כדי להתקיים. עד כה היה ידוע על תופעה כזו רק מתחת לקרקעית הים וברכבת הקלה בירושלים. עד כאן לטמה 2020 להערב. להתראות בשבוע הבא. ונסיים בידיעה עוד יותר משמחת. צעירה איטלקיה שהייתה בשבי ושוחררה תמורת 1.5 מיליון יורו. התאסלמה מרצונה בזמן שהייתה בידי הארגון שחטף אותה. סביב ביתה התארגנה הפגנה והמשטרה הציבה במקום שמירה, אך לא הצליחה למנוע ממנה לפרוץ החוצה ולתקוף את הקהל. ערב טוב, עיתונות אמיצה. ביס. מה קורה? את בא לי פה הרבה? יפה לך מסכה.